פסוק ויצר, אנחנו דיברנו כאן ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל כדי האדמה בגלל טובת האדם. כתוב קודם שאין גשם, אז מה קורה? עד יעלה, עד זה סטים או קלוט, תגו בתרגם ענן, קלוט, זה אותו דבר, כי העדים זה יוצר ענני. עד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדם, זאת אומרת, לצורך האדם, למה כל האדמה, למה צריך את כל האדמה? כי חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לקח עפר מכל הגלובוס, כדי שאדם, האדם והכלב נמצאים בכל מקום. גם בגרנדלנד וגם בסהרה. האדם והכלב. אני חושב שזה אולי הדור, אני לא יודע. אולי באמת ביר, אולי גם נמצא בכל מקום, אבל אני יודע שאדם והכלב נמצאים בכל מקום. גם במקום הכי חם ובמקום הכי קר. זה האדם, האדם והכלב. כי הכלב, אנחנו נלמד בהמשך בדין נדר, עם קין, שהקדוש ברוך הוא נתן לו עוזר את הכלב. כשקין אמר, אני מפחד מהחיות, אמר לו הקדוש ברוך הוא נותן לך אות, סיין. אז המדרש אומר זה כלב, הגיב עם זה, לימד אותו, how to use a dog. ועד יעלה מן הארץ וישקע את פני האדמה. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. סן, פעם זה עד, אדמה. אדמה זה הארץ, זה כמו הארץ. ארץ, אדמה. וייצר. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפר באפר נשמת חיים, ויהי אדם לבד השנייה. מה הכוונה? יש את כל וייצר. דאבל יוד, יש כאן שתי יודים. וייצר, פסוק ז', אנחנו רואים. ב' ז', פרק ב', פסוק ז'. לנוח? לא. פרק ב', פסוק ז'. פרק ב'. ראשית. ראשית. וייצר, טו יוד, למה? אומר רש"י, שתי יצירות, שתי יצירות, יצירה לעולם הזה, יצירה לתחילת המתים. אבל בבהמה שלא עומד את הדין לא כתתה ביצירתה של היהודים. כתוב וייצר שני דברים, אדם חי כאן בעולם הזה, ואחר כך בעולם הבא, לכן זה וייצר. עפר מן האדמה, צבר עפרו מכל אדמה, collect from every place, והברכות. כל מקום שימות שם תהיה קולטתו לקבורה. ועוד פירוש מן האדמה, זה נקרא מזבח אדמה תעשה לי. הלוואי, תהיה לו אדמה כפרה ויוכל לעמוד. משני מקומות לקח הקדוש ברוך הוא את האפר, מכל העולם, כדי שיהיה לו קשר לכל העולם, ולכן רק האדם והכלב הם נמצאים בכל מקום. In cold place and hot place, האדם והכלב. In all the places. All the places. You can't find a new garib. כל מקום. יש בעלי חיים פה ויש בעלי חיים שם. את עתיקה? עד עתיקה? עד איפה שגרים. האסקימוס. האסקימוס זה בגרנדלנד, יש. גם כן, the frozen place. אבל יש? באנטארקטיקה לא גר, רק... כן. אין? שם אין. למה אין? לא, שם המקום היחידי שאין חיים. Okay. אבל כל מקום אחר ש... עפר מן האדמה, כן, אז זה מה שאמרנו. ויפר באפיו, ויפר באפיו, עשר מן התחתונים ומן העליונים, גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. ויפר באפיו... הקדוש ברוך הוא שם בתוך הפר, בפר,
לא נוז, אלא בתוך הפנים כנראה. רוח. אפיים. ככה הוא מפורש, נרפר באפוי. אפוי זה פנים. והתרגום יונתן אומר, בן חירוי, באף. אף, באפיו בלשון אף. היונתן מפרש אף, ואונקלוס מפרש באפוי בפנים. בתוך דרך הפנים. זאת. איך אנחנו יודעים היום אם אדם עוד חי או לא, אם הוא בריא, שמים פדר על האף, לראות אם זה זז או לא. איפה בפרסור מן התחתונים, גוף מן התחתונים שמעליונים לפי, אומר שביום ראשון נגמרו שמיים בארץ, בשני ברא רקיע לעליונים, בשלישי תראה יבשה לתחתונים, וברביעי ברא מאורות עליונים, בחמישי שוצרו המים לתחתונים, וסקג בשישי לברות בו בעליונים תחתונים, לאו יש כלל בסדר, שישי לרבים אלו בבריאת יום אחד. חזר מספרים לנו כאן, אני לא הבנתי את העומק הפשט, דבר אחד אני כן לומד מה שקבל פה. Genesis is so often שכאילו the creature must be also equal, not each more the other. כי אם יש each more the other, אז יש Genesis, קינה. אפילו ב-creatures, מה זה creatures? אני לא מבין מה זה, כי זה אחד מהיומי, אני מבין את זה. בני אדם יש קינה ואני מבין. אבל מה פירוש קינה ומה הסיפורים שזה אני לא מבין. אבל אולי חזר רוצים לומר לנו ש-Genesis so often, that must be careful. כל דבר לתת שווה, לא, don't give somebody else more, זה עזר. אז הוא יביא ג'לס ואז יהיה צורס, כמו שהיה לנו אם היה שמש וירח. לכן אני לא יודע אם הכוונה כפשוטו, או שזה מוסר השכל ללמד אותנו שצריך, כתוב כמו שלא לשנות בין הבנים, לא לתת לילד אחד יותר attention מה של אחרים. כולם צריכים להיות כולם שווים. אבל זה לא ריאליטי, זה לא... אדם צריך... איך אומרים... You must try for משהו כך. טוב, עכשיו גמרנו עם האדם, ויפח באפה וידם לבשר חיה, כדאי שתשימו לב לתרגום. מה התרגום אומר? נפש חיה, מה זה נפש חיה? והתרגום, רוח ממללה, ממללה is talking. הדבר הכי חשוב של בן אדם זה שהוא יכול לדבר. בעלי חיים לא יכולים לדבר, אף עוד כשיש קצת שפה ביניהם, רוח ממללה זה העניין הזה של דיבור. הקדוש ברוך הוא ברא באדם את היכולת, לכן החכמים שבעבר היו אומרים שהבריאה, the creature is four part, דומם, צומח, חי, מדבר. האדם זה ספיק, אביום בזה, בוטי קנטו, מדבר. דומם זה כמו אבנים, צומח זה פלנט, חי זה, אז עול כאלה מכל החברים שיש להם חיים לייף, לייף, ואחר כך בא מדבר. והכוזרים מוסיף עוד אחד, נביא, עם ישראל, זה כאילו שם שלנו כבר נבואה, זה חמישי. אתה רגיד שגם כן, עם ישראל זה different creatures. גם כן דבר חמישי, אבל בפשט בדרך כלל הם חילקו את העולם לארבע חלקים. לכן רוח ממללה, אומר התרגום, רוח ממללה. Talk, you can talk. He speak. Human beings speak. זה הדבר... רוח? רוח ממללה. From spirit from above. Spirit of talking. His soul can talk. He speak. והייתה השם אלוקים גם בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. פה אנחנו נכנסים לדבר שאני לא מבין ולא יודע איך אפשר להסביר את זה. אנחנו פה רק נלמד את המסג', את הריאליטי אני לא יודע להסביר. אנחנו רק נלמד את המסג'. ושבורך הוא פה ברא, והייתה השם אלוקים בגדם, וישם שם את האדם אשר יצר. הקדוש ברוך הוא הכניס את האדם לפרדייס. מקדם. מה תמין זה בורד מקדם? מקדם. רש"י אומר קדם is east side, אבל התרגום אומר מלקדמי. Before, אני לא יודע מה זה before.
והתייעצי, יונתן אומר ככה, והתייעצי בימי מועד השם אלוקים גן מעדן לצדיקיים לפני בריאת העולם, מקדם הכוונה, before was based the world. גן עדן was prepared before the world was created. מקדם, the world מקדם, לא כמו רשי, רשי הוא מזרוח של עדן. רשי לומד east, east side, מקדם איזה east side, אבל זה יותר not logic, don't take, זה לא עושה סדר. הרבה יותר טוב הפירוש של יונתן. מקדם before was created the world. ככה החזם גם אומרים, שאומר בפסוקים אומר שמשיבה דברים שנבראו לפני בריאת העולם היה גן עדן. לכן אני לא יודע כאן מה, גן עדן זה במילים שלנו, אבל זה תיאוריה של משהו שאני לא יודע להסביר את זה. זה רק, תמיד, החזר אומרים, לא דיברה תורה לא בלשון בני אדם. זה תורתו, כי נדאג מישהו, we can understood. But the reality is not the same what we understand here. פה זה much higher level. דברים עמוקים מאוד, ולכן אנחנו, קשה לנו כאן לתאר את הדברים. גן, why do I need paradise, a garden? גן מעדן, כן, ויסף שם את האדם אשר יצר, שם אותו. הפירוש הפשוט, אני הייתי רוצה לומר ככה, זה מסאג', מה המסאג'? ילד לפני שנולד, בבטן שלי מלמד כל התורה כולה, אחר כך זורקים אותו לחיים, אתה צריך לחזור למה שלמדת בבטן, את כל התורה כולה. ככה זה, את האדם שמו בגן עדן, אחר כך קיק אאוט, עכשיו תעשה את החיים לגן עדן. קיבלת גן עדן, for example, גם כן חתן, השבוע אחד עושים אותו קינג. למה? אחר כך זורקים אותו, תלך לחיים. תזכור שהיית פעם מלך, צריך לחזור להיות מלך, תעשה את החיים שתהיה מלך. גם בישיבה בגיא, את בישיבה זה גן עדן, אתה לא צריך לעשות כלום. רק ללמוד, האוכל הכל מוכן לך, אחר כך זורקים אותך לחיים. ככה זה הייתי לומד שזה כאן כאילו הגן עדן. הכוונה, זה like example what you can do from the world. זה דוגמה מה שאתה צריך לעשות מהחיים, מהעולם. אז בבטן זה גן עדן? כן, אחר כך. אז הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, יש לך דוגמה, תעשה את החיים בגן עדן. זה מה שאני הייתי רוצה ללמוד כאן, את הפשט. כי אני לא יודע מה זה פרדייס של כאן, של עולם הזה. זה הגויים, הגויים. העולם הזה... אם אתם יודעים שהקוראן מלא פרדייס כפשוטו, גארדן, הוא אומר גארדן ויס ריברס, זה כל החלום של הערבי. החלום של הערבי זה כפשוטו. עצים, פירות וזהו. כפשוטו, ככה הם... לא, זה פרדייס זה עם וירג'נס, מה? על האחבר. יש להם הרבה... לא, אני קראתי את הקוראן, הסתכלתי שם בעיקר זה ל... פשוט הוא למד פרדייס, גארד. גארד. גארד, כשכל מאמין יקבל גארד. פוגות פרוט, גארמנט, ונשים שזה... זאת אומרת, הוא עושה את העולם הבא למטרליסטי יותר מה שבעולם הזה. זה מה שהרמב"ם צועק עליהם, על הערבים הטיפשים. אז פה אנחנו צריכים להבין את זה, זה לא פשוט כל כך. טוב, מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה לומר שאם אדם לא מקלקל, אז החיים הם גן עדן. הקדוש ברוך הוא פרפר גן עדן for everybody, but we made the mistakes. So, we made from Gan Eden hell. We made from the paradise the hell. ונצמח השם אלוקים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. אני לא יודע מה הכוונה כאן עץ. מי צריך so much fruit? זה very nice, אבל מה זה כל כך? אני הייתי לומד, לא יודע, עץ חיים מילה מחזיקים בה, התורה נמשלה לעץ. אתה יודע שהיה כתוב במשנה, וגם במקום אחר כתוב, דברי חכמים כנטייה, like a plane, וכל הזמן צומח. הייתי מפרש אולי עצים שבגן עדן הכוונה יש הרבה עצים של knowledge, לא תקרוא, כל הזמן צומח.
אבל יש עץ שצומח רע וטוב ביחד, שזה צריך לזהר מזה. והוא היה באדם הראשון נחשב בזה, הוא רצה, שאלה מה היה כישלון, אנחנו עוד צריכים ללמוד את הכישלון של האדם, מה כתוב, בעצמו השם אלוקים מן האדמה, כל עץ, ומה עם פלאברס, ומה עם וצ'בל. אבל לי ברור שכאן עץ זה גם כן סימבול, אני לא יודע מה הסימבול. לכן כתוב עץ, why you garden, פלאברס זה לא טוב, וצ'בל, בננס ורסברי לא טוב. יש פה דברים עמוקים, לכן אני חושב עץ, במי זה עץ, מי שים, אולי כמו שכתוב על התורה, עץ חיים ומחזיקים בה. ואית, פלינט. זה חידוש קצת. מה זה פלינט? מה זה? איזה מילה? ואיתה, פלינט. לא שיצא מתוך הגן עדן עצים, אלא כאילו הקדוש ברוך הוא לקח עצים ממקום אחר ושם שם. אני מרגיש מה שהתורה, מה שכתוב במשלי פרגים על התורה, עץ חיים ומחזיקים בה. ככה אני הייתי מבין את ה... למה עץ ולא פרק? ולא... לא פרחים ולא פרוק. ירקות. ירקות. יש וג'טבל, אננס וברי טייסטי פרוט, אלזה מלון, ווטר מלון. כל זה איפה, כל ה... זה, לכן אני חושב שפה זה יותר סימבוליק. ולא כפשוטו. אני אצמח השם לוקים את זה מה כל עץ נחמד למראה. אתה רואה מה שכתוב פה למראה. למראה. לנחמד, נחמד למראה. ביוטי. בצע. ביוטי. רק בן אדם מחפש ביוטי. למה אומר המהר"ל, יופי זה עניין רוחני, רק האדם מחפש יופי. נחמד למראה, nice also, nice, beauty, נחמד למראה, לא רק טייסטי, למראה. וטוב למאכל, זה גם יפה וגם טוב למאכל. אז מה שהם אומרים ככה, ששני חטאים אדם חטא ולא בריח. כאן לא כתוב סמל, גוד סמל, זה פלא למה לא כתוב גוד סמל. כי סמל, הגמרא אומר תמיד שריח זה רוחני. ריח ורוחניות זה קשור מאוד. אני לא יודע אם באנגלית זה סמל אין ריח רוחני. אין קשר סמל אין ספיריט. באנגלית יש דוך, ברוסית זה כן, דוך. דוך ודוכובנה. רוחני זה דוכובנה ודוך, זה ריח. Revives the soul. השורש, ריח, רוח. באנגלית גם ככה? לא, עברית. רק בעברית ורוסית. אנגלית לא ככה. לא, באנגלית ורוסית. Smell, beautiful, scent. Revives the soul. Scent, good scent, great scent. עץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. גם עץ החיים בתוך הגן, הכוונה שאדם... האדם יכול לקחת את עץ החיים, לחיות לעולם, אם הוא יעשה את רצון השם, או הוא רוצה את עץ הדעת טוב ורע. זה הניסיון הגדול של בן אדם. החוכמה של הבן אדם זה האקסטמבל שלו. אדם רוצה להיות חכם, זאת אומרת, עץ הדעת טוב ורע. זה יצרה, אנחנו רואים עד היום. אתם זוכרים שהיה, ניסו בשוויץ לעשות איזה פרויקט to know what the creation. Science, כן. מאיץ חלקיקים קראו לזה, אני לא מבין מה זה, אבל אני רוצה לעשות איזה פרויקט to know
משהו דרמטי. היו שם אלף, thousand scholars. גם עוד היום הם עובדים על זה, אבל לא הצליחו שום דבר כנראה לעשות. They want to know what happened the first... The first second of the world. They had an experiment, yeah. טוב, זה דבר אחד. עכשיו, גם נהר, זה גם כן, אצלי זה הכל סימבוליק. נהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם יפרד והיה לארבע ראשים. שם אחד פישון, הוא עולה, עשו את כל ארץ חבילה אשר שם הזהב, הוא זהב ארץ הלטוב, חזר לומרים מה זהב ארץ הלטוב, אין תורה כתורת ארץ ישראל, גם מחזר רואים שזה רק סימבול, או סמלים, סימבולס. כן, טוב, שם בדולח ובן השואה, ושם הנער השני גיחון עשו את כל ארץ כוש, ושם הנער השלישי חידקל, הוא הלך קדמת אשור, והנער ויוחרת. מה זה ארבעה ימי הנערות האלה? זה מה שמסבירים פה. הקבלה, זה, בלי הקבלה אי אפשר להבין את כל זה. שזה כוונה, כי אם אתה הולך למדוד היום, זה פרט, זה בא מצפון, זה ניל, come from south, how could we, the same river was. אז לכן אני אומר שללמוד את זה כפשוטו, זה חבל על הזמן. The Nile and the Prat or Hidekel come from, this is from the south and this is from the north, or what is the connection? אז יש רוצים לומר ככה, the continent what before was the continent altogether was, אבל אני לא יודע אם זה יעזור לי, לא אכפת לי, אני רוצה לומר שכאן הכוונה שזה עניינים מוכנים, אני ראיתי בזוהר, אני שכחתי מה הזוהר מסביר את העניין הזה. הרמב"ם מסביר מה הוא צריך לעשות. עצים, הוא אומר ככה. זה מעניין מאוד מה שאומר הרמב"ן, הרמב"ן אומר ככה, the tree was growing for himself, he don't do anything, don't need to do anything, but לעבדו לשומרו, he was work, or water, he must plant seeds, wheat, כך אומר הרמב"ן, זה חידוש מעניין מה שהרמב"ן הזה לא שמתי לב, וככה, אם כן, מה טעם אליכם בגלל זה שומרה, שנחושם להיות זורע לו חיטים ונשבות, זה טעם לעבדו לשומרו, לעבוד את האדמה, לכן אומר, the vegetable is not for himself, the vegetable is must plant, the Adam was plant, לכן, tree, את העצים, הקדוש ברוך הוא נטע, ואז לכן האדם אין מה לעשות שם, רק לאכול את הפירות. אבל את vegetable, לכן התורה לא, הקדוש ברוך הוא לא, זה האדם צריך לעשות. לעבוד, קשה. את לא קשה, בגן עדן החיים קלים, רק לזרוע, כן. פה זה אומר שפרקי דרבי אליעזר man's task in this world is to serve God. If he does that then his material needs will be satisfied. זה פירוש אחד של הדבר, שזה הכל רוחני, לעובדו לשומרה זה מצוות תעשה ומצוות לא תעשה. כן. יש מחלוקת בין הפירושים. השני באמת, אבל... ברור לי שזה לא כפשוטו כאן הכל. אי אפשר להבין את הקשר. One river from south and the north. Complete different. וגם כן הניל זה בא מהגשם, זה לא ממעיינות כל כך כמו. הנילוס בא מהגשמים של אפריקה, של אתיופיה וסודן, שם. מה זה נחמד למראה? Nice to see. אומר הספורנו משמח ומרחיב הלב לבחינו לקבלת השפע השכלי, כאמור כנגן למגן לעולם. אומרים שגם ככה מספרים על עובדותם, שהיה אוחז ביד
כלי יפה מכסף כדי להרגיש טוב. אתה to make wide knowledge. אני לא יודע למה זה משפיע. משפיע. Increments, מה? Influence, if you see, you are Kriegel, ביקש את הספר שלו to print in nice paper and nice words, שזה יהיה יותר טוב ללמוד ככה. אם זה... ככה זה, אם הספר יפה, מסודר, אם זה print is good, clear the words, you have more רצון, you have more wish to learn. Motivation, מוטיבציה. מוטיביישן, כן. יש לך יותר רוצה ללמוד יותר. אז אני רוצה להגיד שהיופי כאן בא לעזור לבן אדם לקבל את המוטיבציה לחוכמה. שלכן גם חשוב היופי כאן. טוב ורע, לבחור הערב אף על פי שיזיק, ולמאוס הבלתי ערב אף על פי שיזיק. אדם יכול, מה זה טוב ורע? כשאדם קיבל, אתם יודעים, בעל חי, אני אסביר לכם ככה, בעל חי יש לו אינסטינקט. אתם יודעים שהבעל חי, יש לו אינסטינקט, you don't eat some what damage is yours. כדי שבעלי חיים לא אוכלים דברים שלא לא טוב להם. הם, במיוחד הבעלי חיים הכשרים, הם יודעים, יש להם אינסטינקטים לא לאכול דבר פויזן. בן אדם לא ככה, בן אדם לוקח סיגריות, בן אדם לוקח שוגר, בן אדם אין לו אינסטינקט, הוא צריך להיות עם השכל. זה מה שהוא אומר כאן, עץ החי, עץ הדעת, זה הכוונה, לא הוא מפסיד את כל האינסטינקטים הטבעיים והוא צריך עם השכל להשתמש. לא, זה מעניין. עד טלוויזיה והפרסומת וזה, אנשים בדרך כלל אוכלים דברים לא מהנפעל, אבל מהגינה. אז זה... לא הכל טוב, בגינה גם לא. כן. ואתה אומר שבזמן הזה, בן אדם לא יודע מה טוב לו בגינה ומה לא טוב לו. לא, זה אני אומר. אני אומר שבן אדם אפילו יודע שזה לא טוב לו, הוא אוכל את זה. סיגריות יודע שזה לא טוב. כן, אבל יש... את תיתן סיגריה לפיל, הוא לא ייקח. כן. אולי אתה צודק, אולי פיל מבין את טלוויזיה ופסומת. אני אומר שהזמן הזה, הדור הזה, הכסף משפיע אלינו. בפיל אין הדבר הזה. אנחנו מדברים פה על ההבדל בין האדם לבין הבעלי חיים. האדם אין לו, זה בלי אינסטינקטים. האדם, זה תלוי בנשמה. שיעור ראשון בפסיכולוגיה, לפני 60 שנה היה, סיפר לי חבר, ששיעור ראשון באוניברסיטה הפסיכולוגיה היה, בעלי חיים הכל זה גלנץ, ובן אדם זה לא, לא הכל גלנץ. דנץ. גלנץ, בלוט... גלנץ. גלנץ? גלנץ, בלוטות. בעלי חיים? בעלי חיים הכל זה גלנץ. To love this child זה גלנץ, הכל זה גלנץ. אינסטינקט. גלנץ. הכל בא מגלנץ, זה אינסטינקט. אצל אדם זה הכל איזה סול. כי אם זה גלנץ בי פורס, אתה לא יכול לעשות כלום. בלוטות, בלוטות. גלנץ, נו. גלנץ זה רואה. לא. בלוטות. גלנץ, לא. בלוטות. בלו... בטט, בטט. בלוטה. גלנד, גלנד. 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 So what your friend said? בעלי חיים כל הטבע שלהם זה גלנד, זה תלוי בזה. To love this child or not to love this child זה גלנד. לכן אפשר לעשות זה יותר, עם כימיקלים, יותר חזק, יותר חלש. אצל האדם, הרבה פחות דברים תלוי בגלנד, בלנד. אוקיי, אוקיי.
כי אדם זה בחירה חופשית, free choice. אדם זה free choice. Free choice. אנחנו, אין לנו, אמא אוהבת את הילד. ילד. זה בנשמה. לכן היא יכולה גם לסנוע אותו. לסיבות מסוימות. זה קורה לא כל כך הרבה. אבל יש אורס, אורס זה קורה גם. זה קורה? It can happen. Not so normally not, but it's not normal. אה, בגלל יש לה דיכאון. יש לה סיבות שלה. היא לא אוהבת אותו, היא not nice, not beauty, יש כל מיני שטויות. זה אומר, עץ החיים נתן לבן אדם את השחרור מהטבע. נאו, השאיר אותו תלוי בעצמו. He make him free from the all these things. Now it depends only on him. If we decide to be good or decide to be bad. טוב, ונער יוצא. אני שכחתי מה הקבלה אומרת. הקבלה מסביר שמה שזה שפע שמתפשט בעולם. זה בכלל לא חייבים ללמוד איזה ריאליטי, אלא שזה בא ללמד אותנו דברים או ללמד אותם כל מיני דברים. טוב. אז זהו, גיחון, לא יודע מה העניין כאן. תלמד אשור, הולך בזרח לאשור, אין ערבי ופרט. אשור בכולם, בגלל שהוא פרט. מה זה פרט? הוא. למה? יש, זה על יד סוף של ארץ ישראל, מגיע עד שם. הגבולות של ההבטחה של הקדוש ברוך הוא מגיעים עד שם. טוב, זהו. ויקח השם אלוקים את האדם, וינחל בגן עדן לעובדו לשמרו. לקח אותו. זאת אומרת, האדם נברא לא בגן עדן, אלא שם אותו בגן עדן. מה זה בגן עדן? לעובדה לשמרה, אומר אבן עזרא, לשמור את שלא יקלקלו. הרמב"ן למדו יותר ירקות. והסורנו אומר לו, בוא לעבוד את הנשמה, כמו ולשמרה שלא תפסד. לעובדה לשמרה, על כל פנים פה יש לנו מילה חשובה ביותר, לעובדה או לשמרה. אם אנחנו לומדים את זה כפשוטו, לעובדה ולשמרה, כפשוטו, to work and to watch it, זאת אומרת, אפילו בגן עדן צריך לעבוד. פרדייס זה לא not to do anything. יש טבע באדם בורינג. אדם אם לא עושה כלום נדבר עם בורינג. אדם לא יכול. משמם לו. משמם. אדם נברא לעשות, לעבוד. כל המציאות של בן אדם זה לעבוד. או לעבוד ברוחניות, או לעבוד בגשמיות, אבל לעבוד. To create, גם לבנות, לברור. אדם לא יכול להישאר לבד, בלי לעשות כלום. השם ברא אותנו לעובדה או לשמרה. Even you are in the paradise, in bad word. גם כשאתה בגן עדן, אתה צריך לעבוד. לעובדה או להשקוט את הגן, אומר לשמרה מכל החיות, שלא יקלקלו את החיות, מהחיות. אסור לשאול בגן עדן, הוא לא לומד לא ככה. לעובדה או לשמרה, זו כוונה את הנשמה שלו, את הגוף שלו, לשמור את הגוף. המדרש אומר, לעובדו זה מצוות עשה, לשמרו זה מצוות לא תעשה. עכשיו, עצה ראשון נוקים על אדם למור, מכל עץ הגן אכול תאכל, מותר לך לאכול? או השאלה, אכול תאכל is permission or commanded, איך אתם אומרים? אכול תאכל
ציווי או יותר? God, יתן, השם God command the man saying of every fruit God you may freely eat. מה אמרת? פקד השם למימר, מה המצווה? המצווה לא לאכול מעץ הדעת, או המצווה היא דאבל, לאכול שאתה צריך לאכול מכל הפירות, כי למה? יש לגמרא בירושלמי, ירושלמי לקידוש של אומר שיש מצווה לאכול מכל פרי ופרי. לא, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר. וזה גם בריא לעשות לא סוג אחד, נכון, לאכול כל סוג. אבל לאכול את כל הסוגים ביחד, את כולם ביחד, זה כבר רק בגלל שלהגיד תודה לקדוש ברוך הוא, to be grateful. אז זאת אומרת, אז אפשר להגיד שהקומנדט זה גם לאכול, לא רק שכוונה שזה רשות. איך הוא מתרגם לך באנגלית? יש לך כאן אנגלית. מה זה? יש לך אנגלית או לא? איך הוא אומר לאכול, לאכול? זה ביצב. Where is the commandment? Freely eat, freely eat. The commandment, where is the commandment? Commandment not to eat for its adat, or the commandment also to eat the fruit, other fruit. איך הוא מתרגם? אני לא יודע. אני חושב... תיקון מזוהר אומר, לעובדה המצוות הזה שמראה המצוות לא תעשה. זה הזוהר, אבל אנחנו דיברנו כאן עכשיו, מה זה לאכול? אני חושב שיש מצווה לאכול. למה? זה המצווה גם כן, אני חושב, לאכול. כדי להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר. אם יהיה צדה טוב רע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו לא תמות. ביום, השאלה מה זה ביום, הכוונה ביום אז תהיה כבר בן מוות, לא חשוב למות באותו יום, או שיש אומרים ביום, כי היום של הקדוש ברוך הוא, יום כמו אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. יום זה אלף שנים, השבוע האדם הראשון היה צריך לחיות אלף שנים, הוא חיה רק 930, כי הוא נתן 70 שנה לדוד, שיתקן את החטא שלו. דוד לא היה צריך להיברע, היה צריך למות, לא היה צריך להישאר בחיים. אין לו תפקיד, רק בגלל שאדם הראשון חטא יש לו תפקיד לתקן. יום אחר אומרת בו תמות ויאמר השם אלוקים לא טוב להיות אדם לבדו אעשה עזר אעשה לו עזר כנגדו. לא טוב לאדם להיות לבד. למה לא טוב להיות לאדם לבד? למה? פשוט הפשוט, למה לא טוב להיות אדם לבדו? אמנם חזר לנו ומסל עזר כנגדו, למה עשה את העזר? האדם, או, האיש עושה, עובד בפרנסה, או האישה עובדת בבית, או האיש עושה ברוחניות, לומד בישיבה ועם פרנסת אותו היום. צריך שותפות, אדם צריך שותפות. הפשוט, מה שאני הייתי חושב, למה לא טוב אדם להיות לבדו? איפה הוא יעשה חסד? אם הוא יעשה חסד? קיינדס, הוא צריך לעשות חסד. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם להיטיב, איפה האדם יטיב אם הוא לבד? רק אם יש עוד אנשים, הוא יכול לעשות להם טובה. אפילו בגן עדן לא טוב להיות לבד. ا
לא טוביות אדם ולא יסר אלוקי נגדו. רש"י אומר לא טוביות אדם לבדו, שלא יגידו שאדם הוא כמו אלוקים. לכן זה שלא יאמרו שתי רשויות הם. הקדוש ברוך הוא יחיד בעליונים ואין הזוג וזה בנכונים ואין הזוג. שלא יטעו ויחשב שהוא, אם אדם לבד היה, אז הוא יטעה, הוא יטעה בעצמו לחשוב שהוא עבודה זרה. כן. פרעה טעה, חירם טעה, קליגולה טעה. אז מה שאומר, אם הוא יהיה לבד זה לא טוב. אז הוא יחשוב את עצמו לאלוהים, חלילה. He will think he's God? כן, וכנראה ככה לומד רש"י משהו. לא טוב יותר, אעשה לו עזר כנגדו. רש"י כאן אומר דבר יפה. זכה עזר, לא זכה כנגדו. להילחם נגדו. ואני מפרש קצת אחרת מסימפל מינינג. מה הסימפל מינינג? אם היא עוזרת זה מצוין, ואם היא מפריעה זה לא טוב. אני אלמד הפוך. זכה נעשית לו עזר מה שהיא כנגדו, מה שהיא מפריעה לו. לא זכה, מה שהיא עוזרת לו זה לא טוב. לפעמים מה שהיא עוזרת לו, היא שותפת איתו עם כל הדברים הלא טובים שלו, זה רע מאוד. לפעמים זה טוב שהיא נגד. היא יודעת מה טוב בשבילו ומה לא טוב בשבילו. לא, לא רק טוב בשבילו. הוא אחד סיפר שהוא לקח בלי רשות דבר מהבית של מישהו אחר. אשתו התיישבה בכביש, אמרה, אני לא זזה עד שאתה לא מחזיר את זה. הנה, זה כנגדו, היא מתנגדת לה. אבל זה הטוב הכי גדול שלו, הוא יחזיר את הדבר שהוא לקח. לפני שהוא עשה, אחד שחזר בתשובה סיפר, לפני שחזר בתשובה הוא היה באיזה מקום ולקח משהו בלי רשות. אשתו ישבה על הכביש, אמרה, אני לא זזה עד שאתה לא מחזיר. זה כנגדו שזה עזר. זה הזכה, זו זכות לפעמים לבן אדם שאשתו עושה נגד הרצון שלו. ככה אני מפרש את המאמר של הגמרא. זכה נעשית לו עזר רק כנגדו. לא זכה, אז כנגדו זה העזר. זכה אז כנגדו העזר, לא זכה הכוונה הפוך, אז מה שהיא עוזרת לו בדברים הרעים שהוא עושה, אז זה יותר גרוע. טוב, עכשיו, כשבור אומר לא טוב לבן אדם, עכשיו בן אדם, מה כתוב? ויצר השם אלוקים מן האדמה, כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים מהווה לאדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לאדם נפש חיה הוא שמו. זאת אומרת, כשבור הוא נתן לבן אדם לא טוב לבד, אז הוא נתן לו שותפים את הפט. מה עושה בן אדם שיהיה לבד? מחפש פט. מחפש? פט. מה זה פט? קט, חתול. חתול, כלב. איפה אומרים פט פה? ב... כתוב ככה. הוא שמו ויקרא, כתוב, לאדם לא מצא עזר כנגדו. אומרים חז"ל, מה זה לא מצא כנגדו? הוא צריך אישה ולא צריך פט. ככה יוצא מהחז"ל, תכף נראה את זה. היות מחמד. זאת אומרת, אנחנו רואים היום שאנשים שאין להם שותפים מחפשים שותפים אפילו בקרוקודיל. כן. יש כאלה שמגדלים נחשים, כל מיני שטויות. זה מה שמספר לנו כאן, שאדם ניסה את כל הקשר עם כל הבעלי חיים ומצא. הכלב זה הדבר שהכי פופולרי אצל בני אדם. Man's best friend. כלב. הם אומרים שזה כמו לב. בן אדם החבר הכי טוב. כן, זה כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לקין. עשה את הכלב חבר של קין. להציל את האדם. מה, כלב? זה כתוב שם, וישם השם לקין נאות, אומרים חז"ל כלב נתן לו. הקדוש ברוך הוא לימד אותו איך להשתמש עם הכלב. טוב, אבל זה מה שכתוב, נראה כאן. עכשיו, י"ט, רש"י, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה. מה החידוש כאן? הרי כבר למדנו את זה למעלה. אומר רש"י זה כבר מה שהיה למעלה.
למה בא לומר לנו? בא ללמד אותנו את העופות. שהעופות היה גם מן האדמה וגם מן המים. ואת כל עוף השמיים ויבא לאדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו אדם זה שהיה ושמו. פה אנחנו עומדים מה זה שם. נעים. שם זה מהות של האדם. חזל אומרים ככה, שמלאכי השרת באו בטענות על הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה שאתם יודעים לתת שמות לבעלי חיים. לא, אי אפשר, השם, אתן לכם בעברית קצת, למשל אריה, זה גימטריה גיבור. מנורה, גימטריה אש. בעברית יש קשר בין השם לבין הדבר. המהות, זה רק, זה היה הגדלות של האדם הראשון, בגלל למה הוא ידע לתת את השם של כל דבר. תסדיר לכם שהגאון מבין אומר דבר, חידוש גדול מאוד, כל אחד צריך למצוא את המהות שלו בשם שלו. לא סתם בשם של בן אדם. השם של בן אדם ניתן לו משמיים, ככה חז"ל אומרים, שזה אלוקים מתערב באופן מיוחד בשם שייתן לבן אדם. כי השם זה המהות של הבן אדם, ועל ידי זה האדם יכול גם לדעת מה הגול שלו בעולם, what is his goal. אז, טוב. אומר רש"י, יצירה עשייה למראה למעלה, ויש אלוהים חיית את זה, לא בא, אלא בא ופירש שעופות מרקק נבראו, וזה אני כבר לא הבנתי מה אכפת לי, איך נבראו. זה נגיע להלכה, כן, שעוף, אנחנו מסבירים, מספיק לשחוט סימן אחד. ואימא צריך לשחוט שני סימנים, כי זה מאדמה, זה קשה. דג נברא מהמים, לא צריך שחיטה בכלל, אבל העוף נברא מהרקק, מן המוד, מהבוץ. לכן צריך שני, אולי זה בא ללמד אותנו ככה. אם עוד דבר בבית האדם, לראות בעיקר את היבור, ויש כל היצורים אל האדם, לראות מה יקרא לו. יצירה זה לשון ריבוי, שכבשן תחת ידי אדם. רש"י אומר כאן, ש... He brought the, everything to the human being to rule over every creatures. וכל אשר יקרא לו אדם נפש החיה הוא שמו. כל הנפש החיה שקרא לו בן אדם הוא שמו לעולם. מה זה שמו לעולם? כמו שאמרתי לכם, זה המהות שלו. רק האדם הראשון, בגלל שהוא בו תלוי כל הבריאה, הוא ידע לתת שם לכל דבר. מלאכים, כל מלאך יש לו את התפקיד שלו סגור. לכן הוא לא יכול לתת שם לכל הבעלי חיים, הוא לא יכול להכיר את זה. רק האדם, בגלל שכל הבריאה תלויה בו, הוא יכול היה לתת שם לכל הבעלי חיים, להכיר את היסוד של כל דבר ודבר. לכן השם שאדם הראשון נתן זה השם האמיתי שלו. זה נקרא שם שלו. ויקרא אדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא דרכי נבואה. אדרבה, כשכל הבעלי חיים הגיעו אליו, והוא נתן להם שמות, אז הוא רצה להיות פרנדשיפ איתם, ראה שזה לא. פט לא יכול למלא את התפקיד של, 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 של השותף של החיים. אף על פי שהמסכנים אנשים שאין להם כלום, אז הם מכירים, מגדלים כלב או משהו כזה, במקום ילד מגדלים כלב. זה מסכנים, זאת אומרת, אבל זה לא מפיל, זה סוד, זה לא ממלא את הנשמה של האדם. זה מה שכתוב פה. זה הפט, מה שכתוב פה. האדם לא מצא את זה כנגדו, אומר רש"י, מה הכוונה? כשבא מביא לפניו כל מי ומי, זכר נקי ואמר לכל מי, יש בן זוג לי, אין בן זוג, מיד ויפל. חז"ל אומרים יותר עמוק, מלמד שבא על כל הבעלי חיים, הכוונה הוא ניסה ליצור קשר עם כל הבעלי חיים, הוא מצא שאי אפשר, בן אדם צריך בן אדם. שום דבר אחר לא יכול למלות. אתם יודעים, כשאנשים מסכנים, או old people, או sick people, אוהבים לעמוד בחלון ולראות בני אדם. אתם יודעים שזה חשוב להם מאוד, לעמוד ולראות בני אדם אחרים. אפילו שלא יכולים לדבר איתם, רק לראות.
אנשים. אם הם לא רואים כלום, אז הם נשברים עוד יותר. חולים עומדים בחלון ומסתכלים. היום יש שם טלוויזיה, אולי זה עושה במקום פלייזוף. אולי זה עוזר להם כמו לראות את הבן אדם, like a window to the world. אבל אתה יודע שאנשים חולים, שלא יכולים ללכת, הם יושבים בחלון לראות. היום הם יושבים על הטלוויזיה. יכול להיות. בבית סקנים או משהו, או בית חולים, אם יש בית חולים כסף, ראשון עם כסף, ראשון זה אוכל, שני זה טלוויזיה. אז כן, אדם יכול להיות לבד. ראשון אוכל, שני תרופות, שלישי טלוויזיה. יכול להיות, כן, שזה צריך להיות ויזיטר של חולים, כדי לתת להם קשר עם אנשים. אפילו אם אני לא יכול לעזור לו שום דבר, רק עצם הדבר הוא לשבת איתו, אז הוא מרגיש את עצמו not alone, הלבד. אבל הטלוויזיה גם זה כאילו הוא לא לבד, אבל אחרי כמה זמן זה לא, זה הפוך, זה עושה לו... אני לא יודע, אני יכול... מסתמי, אתה צודק, אני לא מכיר את הטלוויזיה, אני לא יודע. אבל אני מבין ש... לא, אני יודע שאנשים זקנים, שלא יצא מהבית, הרבנים לא נלחמים נגד טלוויזיה אצל אנשים כאלה. אוקיי. אישה זקנה שאני... יש להם הטה. לנשים זקנות שאין להם בעל ואין להם ילדים, יש להם טלוויזיה בבית, לא... זה לא רע. לא שלא רע, לא אוסרים להם את זה ממש. לא נגד זה. לא שלא נגד זה, לא נלחמים נגד זה. לא. יודעים שזה צריך, לפעמים זה מציל אותם. אני יודע שגם רדיו, אישה שהיא עובדת כל היום לבד, היא פותחת רדיו, היא לא מקשיבה. לרדיו, אבל זה נויז. אם הבעל לא בבית כל היום, אם אין ילדים ואין בעל בבית, אז היא פותחת רדיו. נשמע קולו של בני אדם. כי בן אדם נברא לא להיות לבד. זה מה שאדם הראשון גם הרגיש כאן, הוא לא יכול להיות לבד. כי אדם צריך לתת... אם אדם לא יכול לדבר אפילו, לא שומע ולא מדבר, אין לו קשר דיבורי עם בני אדם, הוא נקרא שוטה. השכל שלו לא מפותח ממש. מה אתה חושב על האנשים כמו הבודהיסט, לבד? יש אחד שהיה בשלג, למעלה, בסיני, למעלה, הר, לבד, 12 שנות. בכוונה, בשביל המוח שלו, שלה להיות יותר פוקוס, מדיטציה. לא יודע מה זה. אני יודע שבן אדם כתוב לא טוב להיות האדם לבד. בן אדם צריך חברותה, בתורה עוד יותר, אתה רואה כמה שזה חשוב חברותה בלימוד. כמה שאדם יותר רוחני צריך יותר חברותה. אתה רואה שתורה... אנגלית אתה יכול ללמוד בלי חברותה, תמרה לא. מתמטיקה אתה יכול ללמוד בלי חברותה, לא גמרה. תמרה לא. אתה רואה לא טוב להיות אדם לבד, צריך שותף. זה נותן לך את ההסברים האלה, זה לא הולך. טוב, האדם לא מצא איזו כדי גדורך, והכוונה שכל every pet is nothing, לא שווה, אדם צריך אדם. אף פעם שהוא יכול היה ללדת, היה לו, הוא היה עצמו, היה חצי בן, חצי איש, חצי אישה, אבל לא היה כאן. צריך להפריד אותם. אנחנו צריך תקף לדבר מה זה, בעזרת השם, מה היה שם. והאדם לא מצא איזו. אין.
רש"י אומר לא שקדוש ברוך הוא לא מצא לו עזר, האדם הרגיש שאין לה עזר. לאדם לא מצא עזר, האדם, לא שקדוש ברוך הוא לא מצא, קדוש ברוך הוא מוצא מיד, הכוונה לא שייך להגיד לקדוש ברוך הוא לא מצא. רש"י אומר, אם האדם הרגיש שאין לה עזר. אני חושב שפה כתוב דבר גדול מאוד, שבן אדם אין לו אישה בהתחלה. למשל יונים, והפיג'ים נולדים ביחד, הזכר והנקבה. זה בן אדם זה לא ככה. שירגיש כשחסר ואז הוא יודע להעריך את זה, את האישה. קודם צריך להרגיש שחסר לו. אם הוא לא מרגיש שחסר, זה לא קל להיות יחד עם עוד בן אדם. הוא, זה קשה להיות יחד עם בן אדם אחר, לתת את החיים. אם אדם, לכן הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, חתך אותו לשתיים, כדי שיתחבר בחזרה. לא כמו בעלי חיים של זכר ונקבה, זה נברא כל אחד לבד. שם אין חיבור שצריך להיות במשפחה. חיבור של משפחה זה לא דבר כל כך פשוט. כמו שמסביר, זה הרייבד שם לב לנקודה הזאת. למה קדוש ברוך הוא ברא את האדם קודם שני חלקים, איש ואישה, וצריך היה לחתוך אותו, כדי שיוכלו להיות ביחד. ושני בני אדם, כל אחד יש לו רצון אחר. לחבר אותם ביחד זה קשה מאוד. אז היה צריך כאן לעשות קודם כל שבן אדם ירגיש שחסר לו אישה. הוא גם צריך היה לחתור אותו לשתיים כדי שיתחברו ביחד, שיכול להיות משפחה. זה לא כך פשוט, זה סוד עמוק יש כאן, בדברים הללו. יש הקדוש ברוך הוא סידר שאנחנו נוכל לחיות ביחד, שני אנשים ביחד כל החיים. טוב, זהו מה שלהיום. בעזרת השם.